שלום לכם, אנחנו עדיין בשאלות מילוליות בכפל, בואו נתחיל, תעקבו אחרי הצבע הירוק. מכונה מייצרת במשך חצי שעה 6 קופסאות. אם, כתוב לי כאן, תמשיך המכונה לעבוד באותו קצב, כמה קופסאות תייצר במשך 3 שעות? כאן אמרו לנו חצי שעה, אתם רואים? וכאן שואלים אותנו 3 שעות. אז תעצרו את ההקלטה, תראו אם אתם מבינים את השאלה ויודעים לענות עליה. אז ככה, כאן אני סימנתי חצי שעה. זה חצי שעה. ושש קופסאות. וכאן סימנתי שעה, זו שעה, אחד שעה. אני יודעת שבחצי שעה, זאת חצי שעה, וגם זו חצי שעה, חצי שעה. אני יודעת שבחצי שעה היא מייצרת שש קופסאות, נכון? אז בשעה, היא תייצר בחצי שעה 6 ועוד חצי שעה 6. אז 6 ועוד 6. נמחק את זה. כן? 6 ועוד 6. כמה זה 6 ועוד 6? 6 ועוד 6 שווה ל-12. אז אני יודעת שבשעה, אני אכתוב כאן, בחצי שעה, המכונה מייצרת 6 קופסאות. בשעה המכונה מייצרת 6 ועוד 6, 12 קופסאות. וכאן ציירתי לכם 3 שעות. זה שעה אחת, אתם רואים? ועוד שעה אחת. ועוד שעה אחת. אז אם חישבתי שבשעה אחת יש לי 12 קופסאות, אז אם בכל שעה אני אכתוב 12, אני אוכל, מה שאני אוכל לעשות, זה לכתוב פה סימן שאלה, כי בעצם זה מה ששאלו אותי. אבל אני רואה שאם אני אכפיל את ה-12 האלה 3 פעמים, 12, אני אקבל 36 קופסאות סך הכל. זה 3 שעות, ב-3 שעות זה פי 3 מאשר בשעה אחת. אז התשובה תהיה, תשובה, המכונה תייצר בשלוש שעות 36 קופסאות. יפה. אז מי שענה, מי שידע את זה, יפה מאוד, זו שאלה לא קלה, ונעבור לשאלה יותר קלה. שאלה שנייה. מה אומרים לנו כאן? קח צבע שונה, שזה יהיה לנו קצת יותר מעניין. יופי. ליעל יש 4 קופסאות עגולות ו2 קופסאות מרובעות. בכל קופסה היא שמה 20 גולות. כמה גולות שמה יעל בכל הקופסאות? אז תעצרו את ההקלטה, תנסו, תיקחו נייר, עיפרון, עט, ותנסו לענות, או שתנסו לענות במחשב. אז ככה, אני ציירתי לכם פה 4 קופסאות, אתם רואים? זה 4 עגולות, ופה ציירתי לכם 2
מרובעות. ומה ששואלים אותנו זה כמה יש בסך הכל. נכון? כמה גולות. אז מה אמרנו? בכל קופסה היא שמה 20 גולות. אז אם אני אשים פה 20 בקופסה הזו, בזו ובזו ובזו, וגם בקופסאות המרובעות, בכל אחת היא שמה 20. אז מה שאני אצטרך לעשות, זה 4 פעמים כאן אני אצטרך להכפיל את ה-20 האלה, וכאן אני אצטרך להכפיל פעמיים את ה-20. ואז יהיה לי 4 פעמים 20 גולות שווה, זה גולות, 4 פעמים כי יש לי 4 קופסאות. זה יהיה שווה ל-80 גולות, ואם במרובעות פעמיים גם 20 גולות, זה יהיה שווה ל-40 גולות. ומה שנשאר לי לעשות עכשיו, זה לחבר את שניהם. לחבר. מה אני אחבר? 80 ועוד 40, וזה שווה ל-120 גולות. נכון? זה 80 גולות יש בקופסאות העגולות, ו-40 גולות יש בקופסאות המרובעות, וביחד 120 גולות. אז במקום סימן השאלה שלנו, נכתוב 120. והתשובה שלנו, תשובה, יעל שמה 120 גולות בכל הקופסאות. יפה. והסתיים כאן השיעור, אני מקווה שנהניתם ותחזרו על החומר ולהתראות בשיעור הבא.